בסרטון היום אני הולכת לענות על כל השאלות ששלחתם לי באינסטגרם לגבי לידה, הריון, הכנה ללידה. זה נושא שאפשר לדבר עליו ימים, לילות, שנים. אני מאוד מאוד אוהבת לדבר עליו, אז בואו נענה לשאלות שלכם. צריך לעבור את הצירים בצורה טבעית, האם היו מחשבות על לקחת אפידורל ומה החזיק אותך? טוב, אז הצירים שלי היו 48 שעות, פלוס מינוס. והדבר המרכזי זה שידעתי את הלמה. היה לי למה מראש. היה לי ברור שאני רוצה לעבור את הצירים בצורה טבעית, היה לי ברור שאני לא רוצה לקחת משככי כאבים למיניהם, כי היה לי חשוב להיות בשליטה, להרגיש את כל התהליך, ומאוד מאוד היה לי חשוב שבשלבים של הלידה עצמה, אני ארגיש מה קורה, כדי שאני אהיה בבקרה, שאני אהיה בשליטה, ושאני אצליח לוודא שלא נעשה לי נזק. כי הרבה פעמים כשיש אפידורל, אנחנו לא יכולות להרגיש מה קורה, ואז יכול להיווצר נזק לרצפת הגן, יכולים להיות קרעים. אז נכון שיכולים להיות קרעים גם בלי אפידורל כשאנחנו מרגישות, אבל הקרעים, רוב הסיכויים הם יותר קטנים, כי אנחנו מרגישות מה קורה לנו בגוף. אז לי זה היה מאוד מאוד חשוב. אני כל הזמן אמרתי לעצמי, לידה זה אירוע של X שעות, 8 שעות, 24 שעות, 48 שעות, אבל ההשלכות של מה שיכול לקרות אחר כך לגוף, זה הרבה יותר זמן. וההחלמה הרבה יותר הטרידה אותי, אז היה לי חשוב לשלוט על מה שקורה לי בגוף, אז זו סיבה אחת. וחוץ מזה, בהבנה שלי, אפידורל יכול גם להגיע לתינוק ולמסטל אותו קצת, להקשות עליו אחר כך לינוק, יכול להגיע טיפה יותר מעופל, והיה לי מאוד חשוב שאם אני יכולה, אני נותנת לתינוק שלי הגעה בלי איזשהו סיכוי שהוא לא מרגיש והוא קצת כהה. אני אגיד שגם סיפרתי את זה בסיפור לידה שלי, שהיה סיכוי שאני אקח אפידורל כשכבר היינו ממש בסוף אחרי 48 שעות, כי אחרי 47 שעות המילדות והרופאה כבר רצו שאני אקח, כי הם חשבו שהגוף שלי צריך לנוח ושאחרת זה לא יקרה ולא יתקדם. ולשמחתי המורדים התעכב והתעכב והתעכב. אני לא רציתי, אבל אני כבר שמחתי על הצוות שלי ואמרתי מה שהצוות מחליט זה מה שעושים. אז באמת המורדים התעכב והתעכב והתעכב, ופשוט פתאום הייתה פתיחה 10. הגעתי בפתיחה 2 ואחרי 3 שעות הייתה פתיחה 10. אז לשמחתי באמת המורדים התעכב, וזה מה שאפשר לי לעשות את זה כמו שאני רוצה. אני ממש ממש שמחה על זה, הכאב נגמר בשנייה שהתינוק יוצא, ולי אין חרטות על זה בכלל. אני גם בפעם הבאה אעשה את זה, גם אם זה יהיה 48 שעות. לא הייתי לוקחת, גם אם הייתי יודעת שזה ייקח כל כך הרבה זמן. רוצה לעשות לעצמי לידה כמה שיותר קלה, איך עושים את זה? לידה ראשונה זו הרפתקה. עד שלא חווינו את זה, אנחנו לא יודעות אפילו למה לצפות. אז אפשר לקוות, אפשר לתכנן, אפשר לעשות המון המון הכנה, ואני חושבת שההכנה זה חשוב. גם הכנה של לדעת מה הולך לקרות בפן הפיזי, גם הכנה מנטלית, מאוד מאוד חשוב. אבל צריך לדעת שזו הרפתקה שאנחנו לא יודעות איך היא הולכת להיות, אנחנו רק יודעות שהסוף שלה הולך להיות אנחנו בריאות ותינוק בריא. זה הדבר היחיד שאנחנו יודעות שזאת תהיה התוצאה. במדינת ישראל זה לשמחתנו באמת מה שכמעט תמיד קורה, כי יש צוותים מאוד מאוד טובים שזו המטרה שלהם. אז בין אם את ילדת בסוף בניתוח קיסרי חירום, ובין אם ילדת בלידה רגילה ב4 דקות, התוצאה היא מה שחשוב. והתהליך, אני הייתי יותר מתכוננת אליו בצורת מיינדסט של לשחרר שליטה ולקבל שזו הרפתקה, ולקבל שאין לנו מושג מה הולך לקרות, ושכל תוצאה היא תוצאה טובה, ושכל תהליך הוא התהליך שהיינו צריכות לעבור. כי אני יכולה להגיד שאני יכלתי להיות מאוד מאוד מבואסת מזה שהתכוונתי ללדת בבית, ובסוף הגעתי לבית חולים. אבל בגלל שעשיתי המון עבודה מנטלית, אני מצליחה להסתכל על זה בתור הסתכלות מאוד חיובית של הצלחתי להגיע לבית חולים בעזרת הצוות המיומן שלי שידע שזה הזמן לעבור, ושם גם הכל קרה טבעי. לשמחתי פשוט הגעתי והגוף שלי אמר, הבנתי את הפואנטה, רצית שהתינוק יצא, לא הבנתי את זה עד עכשיו, והוא פשוט יצא. אבל גם אם הייתי מקבלת איזושהי התערבות
הכנת המיינדסט הייתה יותר חשובה מההכנה עצמה. זאת אומרת, אני לא באמת חושבת שאפשר להתכונן למה קורה ולגרום לזה לקרות. אני חושבת שהעבודה ולוח חזון זה מאוד מאוד חשוב, ואני מאוד מאמינה בזה. ולדעת מה הפנטזיה שלנו זה נורא חשוב, אבל הדבר הכי מרכזי שאני הייתי שמה עליו דגש, זה לבוא בהבנה שזו הרפתקה, ושהמיינדסט שלנו נורא חשוב. ודבר ממש חשוב נוסף, זה לדעת שבשבועיים שאחרי הלידה, אנחנו מאוד הורמונליות. אז יכול להיות שיהיה לנו קשה בהתחלה ומאתגר בהתחלה. וזה לא אומר שאנחנו עכשיו שליליות ומתבאסות ואנחנו תופסות את זה כחוויה רעה. השבועיים הראשונים אחרי הלידה הם הורמונליים נקודה, בלי קשר לשום דבר. אז אני אומרת ככה, שלא תשכחו. ומהלב שלי אליכן, לדעת שזו הרפתקה, ושזו הרפתקה משנת חיים, ולסמוך על הגוף שלנו, שהוא יוביל אותנו בדרך שנכונה לנו, ושהוא יעזור לנו גם לעבור את השיעור הכי משמעותי שחשוב לנו. אני עברתי שיעור מאוד משמעותי בלידה של נגב, ואני חושבת שכשאני באיזושהי הכנעה ומקבלת של זה מה שהיה צריך לקרות, ואני מודה לגוף שלי שהעביר אותי את השיעור הזה, זה עזר מאוד מאוד לעיבוד של הדבר. טוב, נכנסתי להיריון ואני מרגישה שאין לי מושג מכלום חוץ מעניין הבדיקות, בא לי לרכוש ידע איך מתחילים. אז קודם כל, בלי בושה, אני מקדמת את היומן שלי. אם את בתחילת ההיריון שלך, כזה עד שליש שני גם כולל, היומן שלי יכול לעשות לך מלא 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 סדר, כי פשוט יש בו את כל הידע לאורך הזמן. הוא מתגלגל לאורך זמן. לא הבאתי אותו לפה, כי אני בפיקניק ואני כבר לא בהיריון, אז הוא לא עליי. אבל היומן שלי ממש ממש יכול לעזור לך, אז אני שמה קישור פה למטה למי שזה רלוונטי אליה. ואני אגיד שברשת יש את כל המידע, אבל זה מאוד מאוד מורכב לאסוף אותו. זאת הסיבה אגב שכתבתי את היומן, כי המידע קיים, אבל זה ממש סמטוח לאסוף אותו וזה מעצבן. אז אם את בהתחלה, היומן יעזור לך. אם את בסוף, אז כבר השאלה קצת לא כל כך רלוונטית, כי אני מניחה שאת כבר התגלגלת לאן שהתגלגלת, ואז אני אדבר רק על הלידה. אבל בפן של הליווי, אז אם לא בא לך מאיזושהי סיבת היומן, אני אגיד שאני ממליצה המלצה מאוד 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 חמה, למצוא לעצמך מה שנקרא עשי לך רב. תמצאי לעצמך איזושהי מלווה שהתחברת לאנרגיה שלה, ושמרגיש לך נכון שתלווה אותך. זה יכול להיות דולה, זה יכול להיות מיילדת, זה יכול להיות מלוות לידה אחרת עם טייטל אחר. זה לא כל כך מעניין אותי מה הכותרת שלה, יותר מעניין אותי שהאנרגיות שלכם יתחברו, ושמרגיש לך שאת סומכת עליה. היא תדע לעזור לך בדרך שאת צריכה. אז אני לא לקחתי דולה הפעם, אני לקחתי רק מיילדת, ואני יכולה להגיד שאני בפעם הבאה אקח. אני חושבת שזה נכון שיהיה גם ליווי יותר מקצועי. אני מאושרת על זה שלקחתי מיילדת פרטית, מאושרת על זה, הייתי אמורה גם לילדת בבית, אבל בכל מקרה, גם בבית חולים, זה שינה את החוויה, היא הצילה אותי, היא תקתקה את הכל, זה היה מושלם, ואין לי ספק שזה הפך את החוויה לכל כך כל כך חיובית, באמת. זה מדהים, אבל אני כן אגיד, זה יקר. אז אם את לא לוקחת לעצמך מיילדת פרטית, אז דולה, וגם אם, או מלוות לידה אחרת, וגם אם את כן לוקחת מיילדת, אני חושבת שזה נכון, שתהיה איזושהי אשת מקצוע שתלווה אותך יותר מהפן הרוחני ומהפן הרגשי. אז תעשי לעצמך את המתנה הזאת. יש אגב החזרים מרוב הקופות חולים בסביבות ה-2,000 שקל, אז אל תפספסי את הסל לידה הזה. יש סל לידה מרוב בתי החולים, תבדקי מה הזכאות שלך, חבל, יש שם 2,000 שקל, את יכולה להשתמש בהם למלווה, את יכולה להשתמש בהם להנחיות, את יכולה להשתמש בהם להכל, אני אשתמש בזה למיילדת שלי כי היא גם דולה, וחבל לא לנצל את זה. נכנסתי להיריון וממש רוצה להזמין טיסה, האם כדאי לי לחכות לבדיקות או לאיזשהו שלב? אז קודם כל, זה תלוי באיזה שלב את בהיריון.
אני מניחה לפי השאלה שאת בתחילה, ובהתחלה את כנראה, לא בטוח, יש לי כמה חברות שהרגישו מעולה כל ההיריון, אבל כנראה שאת לא תרגישי כל כך טוב. אני התחלתי להרגיש טוב סביבות שבוע 14-15. אז לא הייתי מקדישה כסף וזמן וימי חופשה על טיסה שיכולה להיות לך מבאסת. אנחנו טסנו לאיטליה בשבוע 15, והיה מושלם. זה היה בדיוק הזמן שהתחלתי להרגיש טוב. אז אני מאוד ממליצה לחכות לטרימסטר שני. לא בגלל הבדיקות, פשוט בגלל שבאמת מרגישים יותר טוב. כן, חשוב לדעת שהביטוח טיסה בהיריון הרבה יותר יקר. אני חושבת שזה שווה את זה. אני לא הייתי טסה בלי ביטוח. בוא נסדר את האור, כי פתאום נהיה לי אור בפרצוף. ואני המשכתי לטוס. אני טסתי 3 פעמים נדמה לי בהיריון. טיסה שנייה, הייתה לי בטן ענקית, אבל עוד לא עברתי את שבוע 28, אז כזה כל הזמן שאלו אותי באיזה שבוע את, באיזה שבוע את, אז הייתי באיזה שבוע 23, פשוט הייתי נראית כאילו אני עוד שנייה יולדת. אבל טסתי גם בשבוע 29 או 30, ושם כבר צריך אישור מרופא, צריך אישור טיסה. אני הבאתי אישור לא נכון מהרופא שלי, והוא ממש בצ'קין הוציא לי אישור חדש. אז בסה, תוודאי שיש לך את האישור הנכון, זה כתוב כזה fit to fly אני חושבת, זה משבוע 28 את חייבת את האישור הזה. ומעל שבוע 32 חברות ביטוח לא מבטחות. אז אני טסתי וחזרתי בשבוע 31 או משהו כזה, נדמה לי. אבל מעל שבוע 32 חברות ביטוח לא מבטחות, ומסיבה טובה, את כבר יכולה ללדת. אז אני לא ממליצה לטוס מעל שבוע 32, אני לא ממליצה לטוס לפני שבוע 12-13, פשוט בגלל התחושות. וכן, קחי בחשבון שיש מצב שיהיה לך הרבה פיפי, שתצטרכי לנוח יותר, אולי יהיה לך קצת בצקות. אז זו טיסה אני הייתי עושה טיסה קצת יותר עירונית. אנחנו טסנו היינו קצת בטוסקנה, ואז היינו ברומא, והיה מדהים. יש לי גם, אני חושבת שהעליתי על זה קצת באינסטגרם שלי, אז אני יכולה למצוא את ההיילייט של זה. יש לך המלצה למיילדת שהיא גם רופאה או שזה בא ביחד? טוב, אז מיילדת היא אחות מוסמכת שעברה הכשרה נוספת. אם אני לא טועה, הם למדו עוד 2 ועשו עוד הרבה מאוד הכשרות. המיילדת שלי היא גם מיילדת בית, שזה אומר שבנוסף לזה שהיא מיילדת, היא גם עברה עוד הרבה שנים בבית חולים, ואז גם עוד עשתה לידות בית בליווי של מיילדת בית. זאת אומרת שהיא סופר מנוסה. אני יכולה להגיד שאני שמחתי עליה מאוד, אני ידעתי שהיא על הדברים, ואני מאוד ממליצה עליה, היא מתויגת לי מלא באינסטגרם, אז רק תחפשי את ההיילייט שלי על לידה והיא שמה. אני לא יודעת, אין מיילדות שהן גם רופאות בארץ שמלוות לידה שאני מכירה. אני יודעת שיש כמה רופאים שעושים ליוויים של לידות בית. אני אישית לא מכירה אותם, פגשתי אחד מהם כזה באיזה הפנינג שבועות, אבל בחיים לא דיברתי איתו באופן אישי. אני יודעת שמאוד מאוד מרוצים מהם, אבל אין לי המלצה אישית. אני יכולה להמליץ רק על המיילדת שלי, אני חושבת שהיא נהדרת, ופגשתי עוד מיילדת בית אחת שעושה ליוויים של לידות, שגם הייתה מהממת. אני לא זוכרת את השם שלה, אבל אם זה מעניין אתכם, תכתבו לי ואני אחפש אותה. ובאופן כללי יש את ארגון מיילדות הבית, אני חושבת שקוראים לו אמהי. יש שם רשימה של כל המיילדות שעושות ליוויים ללידות בית ומלוות כמלוות לידה לבית חולים, אבל שימי לב, אם היא לא מיילדת גם בבית חולים הזה, היא לא יכולה לילד. המיילדת שלי הייתה מיילדת בבית חולים שאנחנו הגענו אליו בעבר, אז כשהיא הגיעה לשם היה מאוד מאוד נוח, מאוד קל, מאוד זורם, וכולם הכירו אותה, ונפלנו גם על משמרת שהן כולם חברות שלה, והיה מושלם. אני כן הייתי בוחרת, או מיילדת או דולה, שהייתה הרבה בבית חולים שאת מתכוונת ללדת בו, זאת אומרת, הצוות מכיר אותה, או לחלופין אם את יולדת בבית, אז הייתי בוחרת מישהי שמכירה את הבית חולים הכי קרוב, ומכירים אותה שם למקרה ויש צורך למעבר. לנו זה ממש ממש שקל, לנו זה היה מדהים. ממש תקתקנו שם את הכל בזכותה, כי היא פשוט הכניסה אותנו ככה חלק. הייתה לך תוכנית לידה? אז אוקיי, לא הייתה לי תוכנית לידה, כי הייתי בטוחה שאני יולדת בבית, והיה לי ברור מה אני רוצה שיהיה בבית. ופה אני אומרת שזו הייתה טעות.
ידעתי לאיזה בית חולים אני מתפנה במידת הצורך, וזה באמת מה שעשינו, אבל לא עשיתי תוכנית לידה. כי בראש שלי, המילדת שלי, והיא ידעה מה אני רוצה. אז היא מאוד הקפידה על חיתוך מושהה של חבל טבור, וכמובן שלא לקחו אותו ממני, ובלי רחיצות, והיא הייתה על הכל, אבל אני לדוגמה לא הדגשתי כמה חשוב לי שלא יהיה אור חזק. לי זה היה ממש קשה שהיה אור חזק במקלחת, ואני הייתי במקלחת 40 דקות במקלחת של הבית חולים, ויש לי ממש זיכרון קשה של אור חזק, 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 כשאני בתקופה הכי כואבת. אז אני יכולה להגיד שאני חושבת שכל אחת צריכה לייצר לעצמה תוכנית לידה, וליידע את הצוות, את הבן זוג שלה, את אימא שלה, את המלווה שבאה איתה. גם אם היא לא מביאה את התוכנית לידה לצוות, יש בתי חולים שהצוותים מאוד מאוד שמחים שיש תוכנית לידה, ויש בתי חולים שהצוותים מתעצבנים מתוכנית לידה. תבינו מה הווייב, אני אישית לא הייתי יולדת בבית חולים שלא רוצה לראות את התוכנית לידה, כי זה מרגיש לי שלא אכפת לו ממה אני רוצה, אבל זה כבר רק השני סנט שלי. שוב, אני אזוז כי יש שינויים באור. אוקיי, זה משהו רק כשהם מצלמים בחוץ. אז אני ממש ממליצה לעשות תוכנית לידה. אני יודעת שלמיילדת שלי יש איזושהי תוכנית שמלמדת על איך לעשות תוכנית לידה. אני לא עשיתי אותה. אני לא יכולה להגיד שאני מתחרטת על זה, כי אני לא מתחרטת על כלום, אבל הייתי עושה את זה בפעם הבאה. הייתי עושה תוכנית לידה, גם ללידה שנייה, גם ללידה שלישית. איך היה לבעלך בלידה? בעלי רוצה לראות ואני מפחדת מזה. אוקיי. אז בעלי יש לו קיבה חזקה. הוא היה איתי כל הזמן, חוץ מהיה איזה שלב בצירים בבית שהוא הלך לישון, אבל הוא ממש היה איתי כל הזמן. שזה אומר שגם בלידה עצמה הוא ביקש שיביאו מראה, כי אני ילדתי בעמידת 6, והוא החזיק לי את הידיים והיה עם הפנים אליי, והוא ביקש שישימו מראה כדי שהוא יוכל לראות מה קורה. אז זה לא השפיע עליו, לפחות ככה הוא אומר, אנחנו כבר 4-5 חודשים אחרי, הוא אחלה, הוא סבבה לגמרי, לא מתאים לכולם, אז לא כולם צריכים לראות, וזה תלוי בכם וזה תלוי ביכולת עיכול דברים, כי יש שם דם ויש שם מראות לא בהכרח הרמונים במיוחד למי שלא ראה את זה אף פעם. אני מאוד מאוד ממליצה שהוא יהיה איתך, גם אם הוא צריך להיות בצד של הפנים ולא לשים מראה. אני מאוד ממליצה שהוא יהיה, כי זה מחבר, הוא תומך, ואני יודעת שיש גם זוגות שמקפידים להימנע מנגיעה אחרי שיש דם. גם הם מספרים שזה מאוד מאוד עוזר להם, שהוא נמצא, גם אם הוא לא מחזיק את היד, שהוא נמצא שם, שהוא נותן מילים מרגיעות. אז אני סופר בעד, ואני חושבת שזו חוויה שלא הייתי מאחלת לאף אחד לעבור לבד. בא לי להגיד שממש קל לי לראות את החיים אצלך אחרי הלידה, פחדתי שאין ברירה ונכנסים לדיכאון. דבר ראשון, יש, ממה שאני מכירה, 20% מהאנשים שיחוו איזשהו קושי שיכול להיות מאובחן כדיכאון אחרי לידה. זה לא המקצוע שלי, אני לא מבינה בזה בכלל, ואני לא רוצה לדבר על זה. אני יכולה לדבר על עצמי, ורק על עצמי. אני ממש לקחתי בטוב את החוויה, ואני יודעת שרוב החברות שלי לקחו ממש בטוב את החוויה. זה לא אומר שום דבר על מישהי אם היא לא לקחה בטוב את החוויה, כי אני כן יכולה להגיד שבשבועיים הראשונים הייתי מאוד הורמונלית, הדברים היו לי מאוד מעורפלים בראש, ואני יכולה להבין למה מישהי תחווה גם חוויה קשה אחרי לידה. אז קודם כל, אם את מרגישה איזושהי חוויה כזאת, אז ממש מהר להיעזר, כי אפשר להיעזר, וזה לא חייב להיות בור שחור של צער וקושי. אבל כן חשוב להגיד שלא חייבים. זה לא חייב לקרות. הייתה לי חוויה מאוד חיובית, אנחנו יצאנו 12 שעות אחרי הלידה מהבית חולים, כי באמת הכל הלך כמו שצריך, ואני לא רציתי להישאר בבית חולים, לא היה לי שם זורם. ובשבועיים הראשונים הייתי טיפה יותר הורמונלית, ואני מאמינה שאחרי חודשיים כבר אני הרגשתי שממש חזרתי לעצמי. מבחינת ממש, כל הערפל, היה לי בהתחלה הערפל, הרגשתי שהמוח שלי פירה. עכשיו הוא כבר לא כל כך מרגיש פירה, והכל מרגיש באמת בסדר. וכן, אני חזרתי לחיים שלי. אני אומנם איתו בבית, ואני לא מתכוונת לשלוח אותו למסגרת, אבל אני נעזרת בסבתות, אני נעזרת בבייביסיטר, אני נעזרת באבא שלו, וכן,
כן, חזרתי לחיים ואני שמחה שזה נותן תקווה. אני מקווה שנתתי לכם משהו. אני שמחה שהרגשתם בנוח לשאול שאלות. תרגישו בנוח גם לשאול בתגובות, באינסטגרם שלי. זה אחד הדברים שאני אוהבת לדבר עליהם. ושתהיה לך לידה קלה.